שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigor.tv. אנו ממשיכים ללמוד לקראת שאלון 806 של 5 יחידות. אני נמצא כאן יחד עם שחר ואנחנו מטפלים בבגרות קיץ תשע"ה מועד ב'. שחר, השאלה הראשונה, בעיית תנועה. בואי נתחיל. בזמן הנסיעה באוטובוס הבחין יוסי ברגע מסוים באמא שלו, ההולכת ליד האוטובוס בכיוון ההפוך לכיוון הנסיעה של האוטובוס. בואי נעצור רגע, ננסה לדמיין. אני מדמיין לי כאן איזה אוטובוס, בסדר? ואנחנו יודעים שיוסי נמצא פה על האוטובוס. נגדיל קצת את העט שלי. ואחר כך אנחנו רואים שכשהוא נוסע, אמא שלו הולכת לכיוון ההפוך. זאת אומרת, האוטובוס נניח לכאן, והאמא של יוסי היא פה בחוץ, היא הולכת לכיוון הזה. אוקיי? כן. זה אמא. ופה יוסי. אז זה קודם כל המשפט הראשון. כעבור 10 שניות מהרגע שיוסי הבחין באמו, עצר האוטובוס בתחנה. נניח שכאן יש לנו איזה תחנה, וכאן הוא עוצר. כעבור 10 שניות, בסדר? כן. ויוסי רץ מיד כדי להשיג את אמו. זה אומר יוסי עובר את החלק הזה, ואז הוא מתחיל לרוץ חזרה. אוקיי? מהירות הריצה של יוסי גדולה פי 2 ממהירות ההליכה של אמו. זה אומר, אם המהירות של האמא נסמן ב-x, אז המהירות של יוסי כאן בחלק הזה שהוא מתחיל לרוץ, היא 2x. אוקיי? והיא שביעית ממהירות הנסיעה של האוטובוס. אוקיי. אז זה אומר שהאוטובוס זה פי 7. אז המהירות של האוטובוס יהיה 14x. זה בעצם הסיפור. תעצרי בינתיים, שימי לב, קראנו פסקה ועוד משפט. צריך לזהות שהסיפור הזה מובן לנו. כל המהירויות קבועות. זה אומר מהירות האוטובוס 14x, המהירות של יוסי בריצה אחרי אמא שלו זה 2x, והמהירות שלהם בהליכה זה x. עד כאן הכל בסדר? סעיף א', כמה זמן רץ יוסי כדי להשיג את אמו? אז קודם כל בסעיף א' אני אכתוב, אסמן ב-x את מהירות האם, פסיק ב-2x את מהירותו של יוסי בריצה, וב-14x את מהירות האוטובוס ואני אכתוב הכל לפי מטר לשנייה. עד כאן הכל בסדר, שחר? כן. שחר, מה שאני ממליץ בדרך כלל זה לרכז את הנתונים שיש לנו ומה שהבנו בתוך טבלה כלשהי. אני מסמן נקודה, סופר 2, 4, 6 משבצות נניח, או קצת יותר, 2, 4, 6, 2, 4, 6, ועוד פעם, 2, 4, 6. אפשר גם 7 לפי דעתי. יש לנו שורה של כותרות, אחר כך יש לנו את השורה של האוטובוס, יש לנו את השורה של יוסי ויש לנו את האם. לא משנה באיזה סדר אנחנו נבחר, רק כדאי שהכל יהיה מאורגן. חלק של הציור בדרך כלל לי נותן אפשרות לעכל את הנתונים כמו שצריך, ולוודא שאני מבין אותם כמו שצריך ולא טעיתי בהבנה. אז יש לנו קודם כל אוטובוס, בסוגריים עם יוסי. אחר כך יש לנו את יוסי רץ. וכאן יש לנו את אמא. אוקיי? אז בואו נשים לב. יש לנו זמן, מהירות ודרך. מקווה שכולם זוכרים שהדרך שווה למהירות כפול הזמן. אוקיי? ככה אני כותב את זה למי שצריך תזכורת. אז בואו נראה לאט לאט. יש לנו מהירויות. אמרנו, ב-x אנחנו נסמן את מהירות האם.
יש לנו את יוסי רץ במהירות כפולה, והאוטובוס עם יוסי זה 14x. נקרא עוד פעם מה יש לנו. יש לנו בזמן הנסיעה באוטובוס, הבחין יוסי ברגע מסוים באמא שלו. רגע מסוים זה מבחינתי זמן האפס, אוקיי? ההולכת ליד האוטובוס בכיוון ההפוך לכיוון הנסיעה של האוטובוס. כעבור 10 שניות מרגע שהבחינה בו, מהרגע שיוסי הבחין באמא, עצר האוטובוס ויוסי רץ. אז אני אומר, רגע, יוסי רץ, את זה עדיין לא סימנו. כמה זמן יוסי רץ? אני יכול לבחור לסמן את זה או ב-Y או ב-T או בכל דבר שאתם רוצים. נניח אני אסמן את זמן הריצה של יוסי ב-Y. בסדר? נכתוב Y, זמן הריצה של יוסי. הוספתי כאן וגם כתבתי פה בצורה מסודרת. עכשיו הזמן, אני אסמן לי כבר את היחידות כדי לא להתבלבל. הזמן הוא בשניות, המהירות זה מטר לשנייה, והדרך היא תהיה במטרים. אוקיי, עד כאן? כן. עכשיו, מה שאני יודע זה ש10 שניות יוסי המשיך על האוטובוס. אז זה אומר, האוטובוס עם יוסי זה לקח 10 שניות. נסמן את זה נניח בירוק. נכתוב, כעבור 10 שניות מהרגע שיוסי הבחין באמו, עצר האוטובוס בתחנה. זה אומר כאן, 10 שניות הוא התרחק מאמא שלו בעצם. אז הדרך כאן זה פשוט 140x מטר. נכון? כן. אחר כך יוסי מתחיל לרוץ בכיוון ההפוך, יוצא לי 2xy. ואמא מה בינתיים קרה? האמא התקדמה את ה10 שניות שהוא על האוטובוס, ועוד ה-y שניות עד שהוא בעצם מצליח להשיג אותה. עד כאן בסדר? כן. מעולה, ואז אני מקבל כאן x כפול 10 ועוד y. עד כאן הכל בסדר? כן. עכשיו בואי נראה מה קורה. אנחנו אומרים בעצם שמה שקרה זה, כאן נניח יוסי מבחין, הרגע שיוסי מבחין באמא, באמו, הוא בעצם מתחיל לנסוע עם האוטובוס 140x, זה החלק הראשון, נכון? כן. האמא בינתיים מתקדמת לכיוון ההפוך, לא יודע כמה בדיוק, אבל מסמן איזה חץ כלשהו, אז זה x כפול 10 ועוד y, ואז יוסי בעצם צריך להתחיל להשיג אותה. בעצם יוצא, יורד בתחנה ומתחיל לרוץ. שזה 2xy. אוקיי? כאן איפשהו יש לנו תחנה. עד כאן הכל בסדר? כן. אז מה בעצם אני מסיק? אני מסיק שהמרחק שיוסי עובר בריצה, אבל אפשר להשוות ביניהם? כן, המרחק שיוסי עובר בריצה, שווה לסכום המרחקים שיוסי עבר על האוטובוס, בתוספת המרחק שהאם עברה. עד שהשיג אותה. שחר, עד כאן הכל בסדר? כן. מעולה, אז בואי נראה מה יש לנו כאן. אני אומר יוסי רץ, אז זה 2xy. שווה, וגם אני רואה את זה יפה כאן בסרטוט שלי, זה 140x. ועוד x כפול 10 ועוד y. מה אני שם לב? יש לי כאן משוואה שכל אחד מהביטויים כאן הוא בעצם כפולה של x. מה זה x? x זה בעצם המהירות של האם. שזה בעצם משהו שהתייחסנו אליו, זה כאילו ה-x נמצא כאן בכולם. אני יכול דבר ראשון לחלק ב-x ששונה מ-0, מאוד חשוב לציין זאת. אוקיי.
כי אם זה 0 אני צריך להיזהר, אבל יש כאן בעיה מעשית. ואז אני מקבל 2y שווה ל-140 ועוד x חילקנו, אז קיבלתי 10 ועוד y. בסדר עד כאן? את y אני מעביר לאגף שמאל, ואז מקבל 2y פחות y שזה y, שווה ל-150. בואי נראה מה הייתה השאלה. כמה זמן רץ יוסי כדי להשיג לי את אמו? אני רואה שה-y שלנו זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים. אז אני כותב, מכאן נובע שיוסי רץ 150 שניות כדי להשיג את אמו. מי שרוצה להמיר את זה לדקות, אז זה 2.5 דקות. חילקתי ב-60 פשוט בראש. עד כאן הכל בסדר? שימי לב שהשאלה היא לא קשה מבחינת המתמטיקה. סעיף א' הוא די ידידותי לפי דעתי, במיוחד לשאלון 8 ו-6. ב', קודם כל שימו לב שיש לנו כאן איזה פסקה נוספת לקרוא. ברגע שיוסי השיג את אמו, הם הלכו יחד 3 דקות, שזה 180 שניות, אני מיד כותב לי כאן למעלה 180 שניות, כדי לא להתבלבל. במהירות ההליכה של אמו, מהירות ההליכה של אמו, סימנו כבר קודם שזה x. שימי לב, לא מצאנו את x, אני גם לא יכול למצוא את x, כשיש לי רק נעלם אחד, משוואה אחת, סליחה. אוקיי, בכיוון ההליכה שלה. זה אומר, בואי נראה איפה הסרטוט שלנו, מהנקודה הזו, הם ממשיכים ביחד. מיד, בתום 3 הדקות, רץ יוסי בחזרה לתחנת האוטובוס שירד בה. מהירות הריצה של יוסי היא כמו בסעיף א', וסעיף ב' שואלים אותי כמה זמן רץ יוסי בחזרה לתחנת האוטובוס. אז בואי נראה. קודם כל, יוסי התקדם עם האם. במשך 180 שניות, במהירות של x מטר לשנייה. נכון? ועבר 180x מטר. כפלתי פשוט, נכון? כן. שניות כפול המהירות. זמן כפול מהירות נתן לי 180 מטר. אני כמובן יכול לעשות עוד טבלה, אבל אין לי פה כל כך הרבה מקום, אז אני מקמץ. אחר כך מה שאנחנו יודעים זה בעצם, התקדם את זה עם אמו, 180x, ואז הוא מתחיל לרוץ חזרה את ה-180x, ואת המרחק שהוא עבר. אני אכתוב, בחלק הראשון, בסעיף א', הוא רץ 2xy, נכון? שזה 2x כפול 150 מטר, נכון? כן. שזה 300x מטר, נכון? ובסך הכל המרחק מהתחנה הוא בעצם ה-180x מטר שהוא עבר עם האמא, ועוד ה-300x מטר שהוא רץ עד שהוא פגש אותה. זה 480x. נכון? כן. אז אני אכתוב זמן הריצה חזרה. זה בעצם כל הדרך הזאת, 480x, חלקי המהירות שלו בריצה, שזה 2x. נכון? וזה יוצא 240 שניות. מי שרוצה יכול לכתוב 4 דקות. שחר, זה כל התרגיל. לפי דעתי, תרגיל של 5 יחידות כזה הוא מאוד ידידותי, וכמו שאני אומר לכם תמיד, כדאי לכם לדעת בעיות מילוליות. גם אם זה נראה מפחיד לקרוא כל כך הרבה, כדאי שתכירו, השאלה כאן היא מאוד מאוד פשוטה. באלגברה ג' אגב יש שאלות יותר קשות מהתרגילים האלה. הכל ברור לך? של בני גורן, של כיתה ט' מה שהיה. אוקיי, עברו לטבלת המעקב שלכם, אנא סמנו את התרגיל.
וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את אתר בני גורן.tv לכל המכרים שלו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה ולהתראות בהמשך.